שלום לכם, ערב טוב. הקרע האישי בין ראש הממשלה נתניהו לנשיא ארצות הברית ג'ו ביידן מגיע לשיא חדש בגלל החלטה אמריקנית להימנע במועצת הביטחון בהצבעה על הפסקת אש. נתניהו מאשים ארצות הברית פוגעת במאמצי המלחמה ומבטל את המשלחת שהייתה אמורה לצאת לבקשת הנשיא ביידן כדי לדון בין היתר בסוגיית רפיח. מיד כל הכותרות מהמשבר המדיני הזה והתגובות בוושינגטון ובישראל. אנחנו רוצים לפתוח בכותרת שלך, גילי כהן, כתבתנו המדינית, כשישראל וארצות הברית למעשה כבר במסלול התנגשות שיכול להשפיע גם על המשך הלחימה. ממש כך, מיכל, והקרב הזה בין נתניהו לביידן ואי הוצאת המשלחת הישראלית, כך אומרים לגורמים ישראלים, לא רק במישור הדיפלומטי אלא גם במישור המבצעי הממשי. קרב ההתנגשות הזה בין ישראל ובין ארצות הברית גם יכול להשליך על הפעולה הישראלית ברפיח, אותה פעולה שישראל מתכננת או מצהירה שהיא מתכננת זה תקופה, ובשיחות שהיו אמורות להתקיים בין בכירים מאוד וקרובים מאוד לראש הממשלה נתניהו לבין אנשי הבית הלבן, היו אמורות לעסוק בדיוק בשאלה איך ישראל כן יכולה לעשות את הפעילות המבצעית שהיא רוצה ברפיח. לטענת אותם גורמים, העובדה שישראל לא שולחת את המשלחת גם מעכבת את הפעולה. נתניהו בצעד שלו סופג ביקורת מתוך קבינט המלחמה ומתוך אנשי הממשלה שלו, ולא רק. גורם אמריקני מותח ביקורת על המעשים הללו ואומר הערב, התגובה הישראלית מוגזמת ונעוצה או נובעת ממתחים פוליטיים פנימיים בתוך ישראל. בישראל לא נשארים חייבים. סביבת נתניהו אומרת שהאמריקנים נתנו גב לחמאס, רוח גבית לטרור אם תרצי, ולמעשה המתח הזה בין ישראל ובין ארצות הברית עולה מדרגה הערב, ויש גם עוד חוסר הסכמה בין הצדדים. גורם אמריקני שאני מדברת איתו מתאר השתלשלות עניינים שונה לחלוטין. לדבריו, ישראל קיבלה עדכון על כך שארצות הברית לא תטיל וטו כבר לפני יומיים, ורק היום ברגע האחרון הוחלט לצאת באותו איום מצד ראש הממשלה נתניהו. בישראל אומרים שהדברים לא נכונים, שלשכת ראש הממשלה ידעה להצבעה האמריקנית רק ברגע האחרון. גילי, תודה רבה. בהמשך לדברים שלך, אנחנו נשארים עם העימות הפוליטי, זה כבר הפך להיות גם עימות פוליטי בין נתניהו לגנץ. מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, ואתה מספר שנתניהו לא עדכן את קבינט המלחמה בהחלטה לבטל את יציאת המשלחת. לחלוטין, מיכל, זאת החלטה שאי אפשר להקל ראש בחשיבותה. העימות בין ישראל לארצות הברית ובין נתניהו לביידן מגיע לשיא, וההחלטה הזאת של נתניהו ברגע האחרון שלא לשלוח משלחת שתוכננה להישלח וכבר הייתה אמורה להיות בדרך לארצות הברית, ההחלטה לבטל אותה ברגע האחרון היא החלטה של בנימין נתניהו, החלטה שנתניהו למעשה מקבל לבד. הוא אפילו לא מתייעץ עם שותפיו הבכירים לממשלה, האנשים שמנהלים יחד איתו את המלחמה, בני גנץ וחברי קבינט המלחמה האחרים. מי שכנראה היה בסוד העניינים זה אך ורק השר רון דרמר. בסביבת גנץ מתוסכלים מאוד הערב, בעיקר מהעובדה שנתניהו מנהל את המשברים עם ארצות הברית בצורה הזאת. הם אומרים יש מחלוקות עם ארצות הברית, אפשר לנהל אותם, אבל נתניהו בוחר לנהל אותם בצורה שפשוט פוגעת באינטרס של ישראל. ביקורת חריפה גם פומבית של גנץ שאומר הערב היה נכון לשלוח את המשלחת לארצות הברית, מה שנתניהו החליט שלא לעשות ברגע האחרון. כן, תודה רבה מיכאל. ולעימות הזה יש כמובן השלכות על המגעים לעסקת חטופים. סולימאן מסעוד, אתה מצטרף ומספר שהמשלחת שנתניהו ביטל לארצות הברית גם הייתה אמורה לעסוק בדיוק בעניין הזה במשא ומתן לעסקה. ממש כך, מיכל, לא רק ברפיח, אותה משלחת שלבקשת ביידן ובאישור ראש הממשלה הייתה אמורה לצאת הלילה לוושינגטון, צורפו להבנתנו גם אנשי שב"כ וגם אנשי מוסד שהיו צריכים ואמורים לדון בין היתר בדיוק בעניין הזה, בקידום המגעים לשחרור חטופים, לא רק כניסה או אי הכניסה לרפיח כמו שהאמריקאים מציעים, ולא רק לשמוע אלטרנטיבות מאנשי ביידן איך אפשר לעשות את זה בצורה שונה, אלא ממש גם לדון בעסקת החטופים, ולכן גם אנשי מוסד ושב"כ היו אמורים להיות על אותה טיסה שראש הממשלה ביטל. והיום מקורבים לראש הממשלה במתקפה חזיתית וחריפה מאוד על ביידן. שימי לב למה שהם אומרים. ביידן נתן היום מכה קשה לסיכויים לשחרר חטופים, כך אומרים בסביבת ראש הממשלה. ההחלטה שלו לא להטיל וטו על ההחלטה מרחיקה אותנו מעסקה.
כך טוענים בסביבת ראש הממשלה. ולגבי מטרת העל של אותה משלחת, להציג אלטרנטיבות לכניסה לרפיח, בסביבת ראש הממשלה לא מתרגשים, אומרים אם לא מציגים את זה לדרמר ולהנגבי, יש שם את שר הביטחון גלנט, אפשר להציג לו את אותן תוכניות. כך או כך, מיכל, אותה משלחת שהייתה אמורה להיות בוושינגטון, לא רק משפיעה על תוכניות צה"ל ברפיח, אלא גם על מה שקורה עכשיו, עסקת החטופים. כן, ללא ספק, תודה רבה על הדברים, סולימן. אנחנו עדיין עם